אז מה קורה היום חברים? היום אני הולך להראות לכם נעל אנבוקסינג, נעל שקנו לי לפני 2 ימים אני חושב. כן, קנו לי לפני 2 ימים. ואני, כאילו, קנו לי שלשום ואני אראה לכם אותה, כי אמרתי, יאללה בוא נזרום עם הצופים, שיסתכלו איזה נעל יפה. תסתכלו, אותה נעל היא ככה. דבר ראשון אני מתחילה בככה, תסתכלו, יש לה פה את זה, תסתכלו אותה למעלה, נעל יפה מאוד, אני אומר לכם, ממליץ לכם לקנות אותה. אם אתם רוצים שאני אגלה לכם איפה קניתי אותה, תגידו. ותעשו, יודעים מה, אף פעם נזרום איתכם בגלל שאין לי כזה הרבה לייקים, אז 10, כאילו, לא 10, כאילו 20 לייקים, ואני אומר לכם איפה. יש לי פה את זה, יש פה את זה עצמו, אתם רואים? וואו, אני אהבתי אישית מאוד את הנעל. תסתכלו, אפילו ג'ורדן כמו שאתם רואים, הנה גם פה ג'ורדן. ועכשיו אני אראה לכם את הזוג השנייה, גם יפה מאוד, אני גם, זה כאילו, זה אותו דבר. ואמרתי, בואו נראה לכם, תסתכלו, הנה, אתם רואים את הצבוע הזה, ואת הסמל הזה. אני אישית אהבתי ממש את הנעליים, ומי שרוצה שאני אגלה לו איפה, שיעשה לייקים. תסתכלו. זה באסה, זה מראה לכם. פה ירוק וזה אמור להראות לכם פה תכלת. זה אמור להראות לכם פה תכלת, פה זה לא עובד לנו, אז אפשר תכלת. אם אני אקרב את זה אולי, אתם רואים קצת את התכלת? גם פה, אתם רואים קצת את התכלת? זה לא ירוק באמת, אני אומר לכם זה תכלת. אם אתם רוצים אפילו לא, אני אתן לכם תמונה של הנעליים החדשות. אני אהבתי אותם. אז חברים יקרים, אם אתם רוצים סרטון חדש, אתם רוצים סרטון של כל הנעליים שלי, אבל תצחקו, כי יש לי גם נעליים שהן מכוערות, כאילו לא מכוערות, כאילו ממש מסריחות. אז תכתבו בתגובות. יאללה, ביי.